שיעור התניא היומי, תורתו של אבא אהוב, רבי יורם מיכאל בן רבי חנניה. שיעור ס"א, לפי החלוקה של חוברות בצרירות ממיר לארץ, עמוד 12 בחוברת ל"א. כל יהודי הוא יהלום, בשגם, כי בעצם לאמיתו של דבר, שכולם מתאימות, כל הנשמות שוות בשורשן, כל הנשמות של עם ישראל הם כמו נשמה אחת גדולה. ולכן, גם אם ייכנסו 9 גדולי ישראל בית הכנסת, למרות כל מעטם הגדולה, הם לא יוכלו משום פנים באופן לומר קדיש, קדושה או ברכו, כל דבר שבקדושה, עד שיבוא עשירי, אם פתאום יבוא עוד איזה יהודי שבקושי מגיע קרסו להם, הוא בורבא מארץ ותכלית, בזכות יהיה להם עניין. נמצא שאדם פשוט, שאפילו כורך טוב לא יודע, קיבל מעמד של 9 צדיקים. למה? כנראה ששורש הנשמה שלו גבוה לא פחות משלהם. ולכן, השם זיכה אותו לבוא לשם ולהשלים להם עניין. עד עכשיו חשבת שהוא סתם יהודי פשוט, שלא יודע כלום, אבל כעת אמרו לך בהשגחה פרטית שייתכן שיהודי זה יש שכול כמו 9 גדולי ישראל הבקיאים בכל מחמני התורה. לכן, אל תזלזל באף אדם. מי שבא תכבד אותו. ועם הרבה אנשים כאלה, תקבל את כולם בסבר פנים יפות. כלומר, שכל יהודי, כל יהודי יש בו נשמה קדושה. הנשמה הקדושה שלנו למעשה זה נקרא חלק אלוה ממעל. חלק אלוה ממעל, היינו חלק רוחני. אתמול ראינו בשיעור בלילה בזוהר, הבאנו את פרקי רבי אליעזר. כיצד הקדוש ברוך הוא נפח נשמה, בקרבו של האדם הראשון. זה ממש מוחש, חלק ממנו יתברך. זה לא פשוט, זה מבהיל את הנפש. לכן גם יהודי הכי פשוט יש בו נשמה מאוד מאוד קדושה. מה המשמעות? גם אם הגוף מהווה מכסה או מסתור, אבל עדיין הנשמה היא נשמה. להבדיל, יש לך יהלום ששווה 10 מיליון דולר. 10 מיליון דולר, יהלום כמו ביצה. אין דבר כזה בעולם. מיוחד, אבל הוא נפל בבוץ. אז מה, הוא לא נקרא יהלום? במחילה גמורה הוא נפל בביוב, בתוך הרמה של צועה. מה, הוא לא נקרא יהלום? אדם שתופס את רמה, נגיד, איך, הוא ייקח אותו בענבה גמורה, אחר כך הוא ישטוף את הידיים מסבון ומקונומיקה ויחטא אותה מספירט. הדבר הראשון, מצחצח את היהלום, יפקיע את אופן שצריך, ויפרע אותו אם צריך, קנה איזה בניין יפה, והתחיל להתקדם בחיים. נכון או לא? למה? 10 מיליון דולר. 10 מיליון דולר קטן עליך? היא לא... היא... עשה ענבה גמורה. פעם היה, סיפרתי לכם, יהלומן גדול בתל אביב. היה מאוד מאוד גדול, מאוד נחשב. באו עליו. קבוצה של סוחרים מבלגיה, מיהלומים, כבדים מאוד. נערך לזה כהוגן. הציע את השולחן שלו בבית, של שבת, את השולחן של הסלון, פרס עליו ניילון יפה, מפה יפה. הציע את הסחורה שלו. עכשיו כל דבר, כל גרגיר זה הון עתק. כל איזה פנינה, כל דבר קטן, זה לא דברים פשוטים, זה הון עתק. ישבו 2-3 דנו על זה, על זה, על זה, מחירים, עניינים. סגרו מה שסגרו ויצאו לדרך. וחבר'ה אולי יבוא עוד נגלה של סוחרים. נכנס רגע לשירותים. אמרו לי, אשתו, בוא נערוך שולחן ארוחת צהריים. בסדר, יש לנו שעה לפנינו, בוא נעשה ארוחת צהריים. הבן של הקטן אמר, אני אעזור לאבא ואמא, לקח את הניילון. לא יודע מה זה יהלומים, לא יודע מה זה, סתם. רק אחרים את כל הניילון, נחשבו ככה, קיפל אותו, עושה מפח. הפח שלהם, לא כמו שלנו, עשינו פח פשוט במטבח, שמים ככה, פעם בכמה שעות מורידים למטה. זה דלי למחולה. אבל אצלם, יש להם במטבח כמו איזו דלת קטנה, זורקים בצינור כזה ישר לתוך, נראה, מקום ה-60, מקום ה-50, מקום ה-40, כמו בניים של דור הפלגה. אז הם פותחים איזה דלת קטנה במטבח, הם לא צריכים לתרוע אחת למטה, עושים ככה, לסל וחסל.
אם הצינור אשר למחולה למטה הוא יוצא מהשירותים אחרי כמה דקות פתאום חושך בעיניים, איפה יהלומים? איזה יהלומים? מה? מה זה איפה? התקף לב. מה זה? יש כאן אולי $1,000,000. איפה יהלומים? לא, מה? איפה זה היה? כאן, ניילון. איפה הניילון שהיה כאן? בפח. ובאבוי, בפח. פתאום כמו שד ירד את המדרגות, כמו מלאך הבלה. כמו ספירלה ככה, 40 קומות. עם החליפה, עם העניבה, בלי לראות כלום. איפה המחולה, איפה נכנס לחדר של ההשפעה, בום, זינק, בום, בתוך המחולה. בתוך המחולה, והוא מתחיל להתערבב בניילון, בשקיות, בפחים. עכשיו כל דקה נופל עליו עוד איזה שקית של טיטולים, של החיתולים, בעיות כבר. הצינור נופל כמו גשם, זה לא... הוא בעל הגמור הכבור בתוך ההשפעות. באים למשוך את המחולה, פתאום רואים שם בן אדם. זה אתה, יהלומן המחורבן, בטח מה קרה לך? הוא מפחד על הניילון, בחרדת קודש, מוציא את הניילון. למה יש לו שם $1,000,000, סחורה? יש לו $1,000,000. יש לו $1,000,000 שם. מה, יפסס את $1,000,000? יש לך אבא שיש לו 12 ילדים. 11 בלי עין הרע ראשי ישיבות. ואחד בעוונות, לא שבת, לא כיפור, לא כלום. רחוק, רחוק, רחוק. אתה חושב אבא לא אוהב את ה-11, את ה-12 הזה? יום אחד ה-12 הזה, כשאל אבא של אבא, הנחתי תפילין. האמן לי, התפילין של הילד הזה שווה כמו כל השס של 11 האחים שלו. למה? כי אין שמחה לפני אבא שהרחוק מתקרב. אין שמחה לפני השם יותר מאשר הרחוקים מתקרבים. למה? בגלל שהוא נפל בבוץ, הוא לא יהלום? מה? בגלל שהוא נפל בתוך הפח השפעה, בתוך הטיטול, הוא איבד את השם יהלום? מה פתאום? יהלום, שם יהלום. אז איפה ההבדל? יש יהלום בכספת, כבר מלוטש, מסודר, יש יהלום בבורסה, היצע על המדף, מחיר עצום, יוקר עצום. ויש יהלום שנפל בפח. שלושתם סובלים את השם יהלום. שלושתם יקרה ערך. אלו שהוא מלוכלך יותר. ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא, גם הוא נפל איפה שנפל, הוא לא איבד את השם יהודי. הוא נשאר יהודי, נשאר עובד השם, נשאר טוב. אלא מה ייקח לך באבק? המדרש מפשיל את זה לאגוז. האגוז נפל בתוך הבוץ. למה? בגלל שהוא נפל בבוץ, אז איבד שם אגוז? אז נכון, מי יתלכלך? הקליפה יתלכלך. תפצח אותה, האגוז יפנים טוב. טעים, תברך עליו. גם אתה יודע שקצת יתרחק. מי יתרחק? הגוף שלו יתרחק. אבל הנשמה שלו קרובה מאוד מזה. נקרא בשגם כל המתאימות. עכשיו תראו בפנים. המילה מתאימות היא מלשון תואמות. כמו שכתוב שכולם מתאימות. מפרש את רגום, וילדן תהיו מין בכל עידן. דיינו שהכבשים של יעקב אבינו אף פעם לא ילדו בלעד אחד, אלא תמיד ילדו תאומים, בחמת הברכה שקיבל מהשם. כמו כן, כל נשמות ישראל הן כולן כמו תאומות, זהו זו עם זו. אתה רואה גם נשמה של צדיק יסוד עולם מצד אחד, ויש אחד שנשמה שלו גם נשמה מקבילה שהתלבשה בגוף של איש פשוט. אפילו בדור שלנו, בעל שם טוב, מדור הבעל שם טוב, אז השתנו כמה דברים בסדרי המשכת הנשמות לעולם. בעבר, דורות עבר הוא, ידעת סוג הנשמה של האדם מאיזה עולם וכולי לפי המקצוע שלו. לפי העיסוק שלו, היה קשר בין העיסוק שלו לבין סוג הנשמה. נשמות האצילות היו בזה, נשמות דבריאה ככה, נשמות יצירה ככה, נשמות העשייה ככה. היום, בעידן שלנו היום, אין הבדל, יש מצב הדרבה. שפי נשמות האצילות נדירות, כמו של תנאים ואמוראים וגדולי עולם קדמונים, הם מגוגלות באנשים פשוטים, עובדי אדמה ועיקרים, אפילו לעת עתה שגם נשמות אפילו יוצא רחוקים. וזה יקרה כל מיני עשוקים, נשמות מאוד מאוד נשגבות, שנפלו עמוק בקליפה. ומי שמצליח להוציא אותה משם, הוא מוציא אור גדול, הוא מוציא עוצמה גדולה משם. לכן אסור לזלזל באף אחד, גם הכי רחוק, להבדיל, מי שנפל מגובה, יותר גבוה, תמיד שגם העומק שהוא נופל גם הרבה יותר עמוק.
המכה היא גם יותר. להבדיל, חוץ מהכבוד, נפל כוס מהשולחן לרצפה, אולי נשבר אולי לא, אבל נפלה כוס מקומה עשירית, היא לא נשברת, מתרסקת. נשבר זה 4-5 חלקים, תרסק זה 100 חלקים, תיפול מקומה 100, היא תתרסק ל-1,000 חלקים. להבדיל, הצהרות אותו קיבוץ נקרא חוק, שמכנה את עצמו, לפי המרחק שנמצא, תהפוך את המצב, תבין מאיזה שורש גבוה הוא. הבנתם? לכן אף פעם לא מסתכלים על גוף של אדם. אף פעם לא עומדים יהודי לפי הגוף שלו. לא משנה איך הוא נראה, לא משנה כלום. כל המראה החיצוני זה שטות. צריך לזהות את הנשמה שלו. תפקיד של צדיקים זה לזהות את הנשמה של מי שעומד מולם ולא את הגוף. דרך זיהוי הנשמה יאירו גם את הגוף. יום אחד הגוף יהיה מתאים לנשמה. הבנתם? זה העניין. זה השורש של אהבת ישראל. גם לגבי בניית המשכן. דווקא מן שאף פעם אדם לא ירגיש עליונות על חברו. למה? כי כל אחד במתנה שנתן לו השם. גם לגבי בניית המשכן נאמר, והיו תואמים מלמטה ויחדיו היו תואמים על ראשו, לטבעת האחד כן עשה לשניהם לשני המוקסות. והיינו שקרשי המשכן היו חייבים להיות תואמים זה לזה. ורק אז ניתן להעמיד את המשכן כראוי, כמו כן בעם ישראל, כדי שהמשכן הרוחני של כלל ישראל יוכל לעמוד כראוי, צריך שנשמות תהיינה תואמות. כלומר, שיהיה תיאום בין האנשים ויעבדו יחד באהבה ובאחדות. זה הרמוניה, שמחה, חיבה ביחד. הדבר דומה לרוחסן של מכנסיים. איזה משלים יפים. עליו השלום היה מומחים מהמחשות. הדבר דומה לרוחסן של מכנסיים. שני תאומים משתי הצדדים, אי אפשר לסגור את הרוחסן. ואז... אוי, לא לתת בושה. איזה חמוד. אבל אם רק שינה אחת של הרוחסן יצא ממקומה, כבר אדם מתבייש ככה לצאת החוצה. אין הבדל בין נשמתו של אברהם אבינו עליו השלום, לנשמתו של יהודי פשוט שבו פשוטים שבקושי יודע אותיות. שמעתם? מכיוון שכל הנשמות באות אותו מחצב. דוגמה של חייב היא יהלום גדולה. והיהלומן וחתך אותה לכמה חלקים. יצא לו חלק של 2 גרם, חלק של 0.5 גרם, חלק של 3 גרם. נעשה בערך של אבן, הבדל בין קטן לגדול. כמו שכולם באים אותו חומר. את היהלום הקטן אפשר לשים את הבת קטנה. אבל לא בגלל שהוא קטן הוא בזול, יחסית למחירו יקר. כמו כן ממש בנשמות. גם הנשמה הגדולה ביותר, גם הנשמה הקטנה ביותר, כולם נחצבו אותו מחצב נשמות. ספרים שפעם אחת הגיעה אישה לקבל בקדוש, הקדושה של הרבי מלובביץ'. מעמד חלוקה גדולה, הוא מפורסם שהם מתקיים בבית מדרשו מדיום ראשון. אחר המתנה ארוכה של מספר שעות, כשהגיע התור לעמוד לפני הרבי, שאל אותו כיצד כבודו, על אף גילו המבוגר, אולי 80 לחייו, מצליח לעמוד על רגליו, שעות כה רבות, לקבל כל הקהל האלפים שבאו לכאן. ראי לי צעירה וכוכב ומותנה, בכל זאת אין לי שום כוח לעמוד על הרגליים כל כך הרבה שעות. כששמע רבי צ'לת אחייך ואמר, אם הייתי רואה כובדי כסתם, אדם בעם, ייתכן שבאמת הייתי מתעף. אבל מאחר שכל יהודי נחשב בעיניי כיהלום יקר, ואני ספרי יהלומים. כשספרו מיהלומים, ודאי שלא מתעייפים. באו לאדם עם מנוף גדול. אמרו לו, תשמע, עכשיו 12 בלילה. ומתי באים אליו, היה מבצע בעבודה, 70 שעות. 3 יממות, 72 שעות, היה שנייה לנשום, כמו פרפרים סביב השעון. בקושי אוכל, בקושי תנומה, לא שינה תנומה בקושי. אבל המבצע עבר בהצלחה, להנאה מצוין. חוזר הביתה ב-12 בלילה, רבע בן אדם. אומרים העולם, כמעט הרוג. אבל העייפות ברמה שכמעט שיגעון. פתאום רואה טריילר עומד ליד, עוצר ליד הבית שלו, עם החולה 40 פיץ, 12 מטר. הוא אומר, תשמע, המחולה הזאת, כולה מלאה חבקים של 100 דולר, של 500 יורו. היא יושבת אצלך בחצר, מ-1 בלילה עכשיו נוריד אותה, עד 4. מ-4 בבוקר מרימים אותה. נשארת קשורה. מה שתספיק לספור, יש לך. מה שלא, לא נורא, עולה במחולה. אל תפנה, צריך לספור אחד אחד. אני חושב אותו רגע,
בשברי שנייה, עדי כל העייפות, שכח הכל, קבל איזה התלהבות, איזה מרץ, כאילו שמח ומיושב, הכל בסדר. סידר הרבה צחבקים, מתחבים בנק ישראל, יותר מהמכונה הזאת, אני לא יודע איך קוראים למכונה הזאת, ככה, כמו של הצ'נג' כזה, ככה, כמו מכונה תירייה כזה. מספר מצוין, חלילה לא שום טעות בספירה, הכל בסדר. יהיה בקי מאוד, ימלא איזה שק השפע ככה, למה? שוב הודעה. תראו מה זה, אותו דבר. כשמתעסקים עם נשמות, זה רק נשמות, ככה צריכים לחשוב. ואם אכן נזכה להבין זה באמת, לכבד כל יהודי באותה מדרגה שהיינו מכבדים את אברהם אבינו, עליו השלום, זה זכות. אני זוכרים פה כשהוא, הרי דבר הזה שקורה בשמיים, כמו כל המצוות כולן, תפילין, ציצית, לימוד קבלה, עץ חיים, כבוד האדם, באשר הוא, זהו עמוד השדרה של התורה כולה. כלומר, הבסיס של אהבת ישראל, זה הנקודת מוצא שלנו. הנקודת מוצא שכולנו בני איש אחד, אנחנו בני אברהם יצחק ויעקב. נפקא מינה, לכבד כל אדם באשר הוא, מבלי שום הבדל, מבלי שום השוואות, מרמות, מסגנונות, מכל מיני מצבים. כל אדם כמו שהוא יעלו. ואין שום הבדל בין שם הגדולה, אין שום הבדל בין שם מה שצדיק גדול, אין שם מה שאדם הכי פשוט. משום שכולם באו מאותו מקום בשמיים. אחרי צריך לכבד כל יהודי. איזה יופי. אז כאן למדנו פרק מאוד מאוד חשוב. פרק שלו מעשה מפתח, שכל המפתחות.